כל הזמן קופצים פה. כן, כן, קופצים אומרים? קופצים, שולחים פה, זה הגשר. כמו בגשר באילת. היו חוטפים, אתה רואה את הפסל הזה? הם חוטפים את הכובעים לאנשים וקופצים למים. כן, הבנתי, וזה שמו את הפסל. יש לי זורה. שלום. איך את נהנית? חבל על הזמן, הנאה מושלמת. איך המלון שהיינו בו? קוטאיסים, צחטה, הרלי, בטומי, גורי, פוטי, טביליסי, אבלה ברי, בורג'ומי, טיול מושלם. טיול מושלם. אחד הטיולים הטובים. מראיינים אותו עכשיו. ג'ניס ועדיס פלט, יאיקה. איך לטלוויזור מראיינים את אהרון עכשיו, ותשמר, אתה חייב לצלם את אהרון מדבר בפוסט. קרטו לבד. Shagore Bihart, חגיאשווילי. צ'ון ישראל, שהיא ארי שכונה, ובני ארי קרטולבי. Kartolebi. Mihačkašvili skuča. Skučari, כאן גביזרדט בברי קרטולבי. לא פרקות, קרטולת, ממש בברי דיברת כל האפתר. אתה הרסת קרטולו, ראה? די, מגג, איתכם איתכן, გაგრძელდება ქართული ებრაული חובלטין. ჩვენ ხოველთინ ქართული ებრაელები. ჩემი შვილები ძველიან დაბადებული ისრაელში, ძალიან კარგად ლაპარაკობენ ქართულად. კარგით, ეხა ეს מרגש אותי, כאילו, כל השנים האלה שהייתי בארץ, זה לא חשבתי על זה בכלל. יש מצב שאם הם לא ירדו לארץ, היית חיה פה, זה היה המקום הזה שלך. אם אני חושבת בדיעבד לאחור, אם ההורים שלי לא היו עולים לישראל, פה היא צריכה לחיות. הייתי אמורה לחיות פה. נכון. ומה אתה היית עושה אם ההורים שלי לא היו עולים לישראל? אני הייתי עם נמוסי ולבשי, יושב גשת לראות איפה סבא שלך היה מתפלל וזה. בטח תכף אנחנו מגיעים לבית. גרוזיני, היהודי של קוטאיפי. כן. מתרגשת כי אני מאמינה שסבא שלי התפלל. בטח, המשפחה שלך בכלל, האחים של אמא שלך, דוד סימון. מרגש. כן? דיידה, איך נצאו במה, איך למצ'וקס? איך לאצ'וקס? איך למצ'וקס, דיידה, בביצ'ו זמן? כי. בוצ'ין רם חודה וסומדית. וירת אז מבית עונדה, צלם. ביצ'ו של ואיזה... מודי ביצ'ו, אין לי פה אבנים. מודי דדם יראה. הלו. რომელი სახლი? კი, 7 ძმა იყო. ლილი. עכשיו. ხო, და ისი. მე გადაიღე. לא, אמרו שהרסו את הבית ובנו. היה פה משהו אחר. זה לא הבית שלהם, הבית שלהם הרסו. תדע. Bravo. Se non è che da Cile si carica. Wow.
צלם. כלבשי. გადაეცით ეხლა, გადაეცით. სულ კარგად მეყოლა. არა, დიდი მადლობა, მთელი ავტობუსი გველოდება. ძალიან გამეხარდა. და ეს სხვები სად არიან? ზონა. ისრაელში არის ეგი აკედინოს გოგო დეგისი. სიძება. ძალიან კარგი, ძალიან. თუ გნებავთ დააბარეთ რა მოკითხვა. ყველას დიდი მოკითხვა და გადავწევ ასე ნონა და დარეჯანი ვნახეთ თქო უთხარ. როგორ დარეჯანი? ნონა და დარეჯანი. ნონა და დარეჯანი. გადავწევ ძალიან დიდი მადლობა. დარეჯანი და ეს מרפסת שלכם. שלום ילדות. בוא תצלם את המדרגות. רגע. בוא. חדי, יאללה, כנסו. בסדר, לא, שיכנסו לחצר שלהם, לחצר, בלקומשי. Firma ayak da paspajobdi. מקסים, מה אתה אומר על קולש, מקסים? מה אתה אומר על קולש, מקסים? תגיד כמה מילים. אני אגיד, כל דבר זה מרגש פה, באמת זה מרגש. זה מזכיר לי הרבה דברים מקורקו גם. מדינות מהצד השלישי של העולם. כל הכבוד, מקסיטו. מרגש. השתבח שמו לעד. הרגשתי לראות את יוכי. טוב, אז קרבי למקס, יופ. ג'ינג'ה, אתה יכול לצלם מפה? כן, אני מצלם. בס תצלם משם. משה. בוא. משה. יש לי בתיק, אני חושב, ספר מה שתביא לי, כן, אנחנו פה, אני אביא בשווה לך לכולם. משה. יש לי ספר. משה. אני אעשה למה. תסתכלו פה, משה, תסתכל פה שנייה אחת. זה קבר של אבא שלך? שי. אילן, אני אגריב את סימסטר, אילן. אגריב אילן, סימסטר. 00, 00, 972, 52, 877, 46, 17. კარგი ხალხი, ძალიან კარგი ადამიანები. ბედნიერი რა რომ გაგიცანით. მომწონხართ და მიყვართ. חגי מזוז גם כן.